שלום חמוטל. שלום שירה. לפני כמה זמן פגשתי מישהי. בגן משחקים. בגן משחקים. לא, האמת שזה לא היה בגן משחקים, כי אין לה ילדים קטנים. זה היה דווקא באיזה בית קפה. והיא התחילה לספר לי כמה נהדר היה לה בקורונה, ואיזה תקופה של התבוננות פנימית הייתה לה. והיא נהנתה מהשקט. כן. והיה פחות זיהום אוויר, פחות נסיעות. היא ישבה, ואני הסתכלתי עליה, ואמרתי לה, וואו, היה לי תקופה נורא נורא קשה בקורונה. אני כל הזמן דאגתי לילדים שלי, הם היו in and out מבידודים, והעבודה, וכולם בבית, וסיר לחץ, ולשעשע את כולם כל היום. לא למדתי מספיק, לא עבדתי מספיק. יסורי מצפון all over. היה נורא. והיא אומרת לי, זה היה איזה שנה של התבוננות פנימית. ולא אמרתי לה, אבל חשבתי, איזה ניתוק זה. הייתה צרה ציבורית של כולם. של כל העולם. כל העולם. עכשיו, זה נכון שחלק סבלו יותר וסבלו פחות, אבל להגיד לי, הייתה לי שנה של התבוננות פנימית, כשאני, היה לי שנה או שנתיים אפילו, בלי מסגרות, בלי חיסונים, בלי, כאילו, זה היה נראה לי ניתוק של הניתוקים. אז באמת יש איזושהי נקודה של איזון. זה לא שחס וחלילה אנחנו רוצים שכולם יסבלו כי אני סובלת. או ישבו יבכו בשבילי. כן, זה לא העניין, אבל יש עניין, והגמרא, אני חושבת, מביאה את זה בצורה מאוד מאוד יפה, של איך אתה צריך להשתתף עם הציבור, גם אם זה לא נוגע לך אישית המצוקה, מה הגבולות גזרה של הדבר הזה. נכון, אנחנו בשבוע השני של מסכת תענית, שכמובן מדברת על מה קורה כשאין גשם, ולא רק מה קורה כשאין גשם, אלא גם מה קורה כשיש צרה גדולה. צרה לכל העם. עכשיו, תמיד יכולים להיות אנשים שלא סובלים. אם מישהו נורא נורא עשיר, אז כנראה שרעב גדול פחות משפיע עליו. אם מישהו מחוסן לגמרי, אז כנראה שהקורונה פחות משפיעה עליו. או אם יש בעיה חקלאית והוא לא חקלאי, וזה כן. באמת פחות נוגע לחיי היומיום שלו, ואנחנו שמחים בשבילו שטוב לו. כן. אבל. אז הגמרא השבוע באמת מדברת על העניין הזה, של להיות חלק מהקהילה ומהציבור. וכשיש צרה גדולה, לא להתחבא בארבע עמות שלך ולהגיד, לי זה לא נוגע. כן. שזה מאוד מאוד עניין של רגישות. דף י' א' אומרת הגמרא כך, אמר רב יהודה, אמר רב, כל המרעיב עצמו בשני רעבו ניצל ממיטה משונה. זאת אומרת, גם אם יש לו אוכל, ולכולם אין, אז אל תעשה ארוחות פאר. כן. אל תתפנק בבר מתוקים, כשלשכן שלך אין, אין מה לאכול. והיא ממשיכה ואומרת על שנים של רעב, שאומר איש לקיש שאסור להביא ילדים עד כדי כך בזמן של רעב כבד. זאת אומרת, אתה צריך לקחת אחריות ולהבין מה קורה סביבך. ולא להוליד ילדים לתוך מצוקה. כן. שזה באמת מצוקה, בוא נגיד רגע, זה מצוקה מאוד קיצונית. כן. זאת אומרת שאין בעתיד, של רעב שלא נגמר, כאילו יש כאן משהו של העולם העתיק, זה לא כן. משהו ברוך השם שאנחנו חווים היום. ואז הגמרא המשיכה ואומרת, בזמן שישראל שרויים בצער, ופרש אחד מהם, באים שני מלאכי השרת שמלווים לו לאדם, ומניחים לו ידיהם על ראשו, ואומרים, פלוני זה שפרש מן הציבור, אל יראה בנחמת הציבור. וגם האדם שבעצם אומר, אני, יש צרה לכולם, אני אלך לביתי ואוכל ואשתה. אז בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא חלק מכולם. אם אתה לא יודע להצטער עם כולם, אז אתה גם לא תזכה לראות את הנחמה ביחד עם כולם. אבל התיאור היפה הזה של המלאכים שאומרים לו, אז אתה לא. אם אתה לא איתם בצער, אתה לא איתם בנחמה. כן. יש פה המשך, כל הדפים האלו, דפים נורא נורא יפים, שמדברים נכון. באמת על הקשר הזה בין היחיד לבין הציבור, וגם להלכה, בעצם זה נפסק ככה בשולחן ערוך, זאת אומרת, זה ממש יורד לרמות מעשיות של עובר לעשייתה, שולחן ערוך בסימן תף קוף עין, דלת. באורחיים. כן, באורחיים, מצווה להרעיב אדם עצמו בשנת רעבון. זאת אומרת, לי יש אוכל, אבל אני מרעיבה את עצמי. או לפחות אני כן, לא חולת פחות, כן. אני מראה. זאת אומרת שאם הציבור קובע, עכשיו עושים יום צום ותענית, אז למרות שיש לי צהריים בבית, ברוך השם, אני אתפלל עם כולם ועקבה צום ותענית ואשתתף איתם. ואם המחסנים שלי מלאים, אני עדיין צריכה להיות מודעת לכל מה שהשכנים שלי עוברים. נכון. וגם יש פה איזשהו דיבור על רמות מסוימות. כאילו הגמרא אומרת שיש בינוניים ויש רשעים. כן. וזה נורא נורא יפה. זאת אומרת, מה החלוקה בין בינוניים לרשעים? אז הגמרא פה אומרת שהבינוניים זה, הם לא משתתפים בציבור, אבל בבית שלהם הם אוכלים, והרשעים הם אומרים לא אכפת לי, והם אוכלים אפילו בחוץ. כן. זה דרך אחת להסתכל על זה. כן. והדרך השנייה שהם אומרים, זה שהבינוניים, זה שהם אומרים, טוב, זה לא נוגע לי, אז אין לי פה שום עניין, אז אין לי עניין לעשות תשובה. והרשעים אומרים, למרות שזה נוגע לי, זה לא אכפת לי בכלל. כן, לגמרי. ואומר המגן אברהם, הוא מדבר על זה שבעצם מה קורה כשלך יש אוכל ולציבור יש אוכל, והוא אומר, לא יכול להיות שהפורש מן הציבור זה אדם שיכול להציל
את הציבור. זאת אומרת, כן. יש לו דרך לעזור לכולם, והוא אומר, לא, אני דואג לעצמי, אני, הכסף שלי זה לילדים שלי. אם יש לך באמת דרך להקל על הצרה של הציבור, ואתה בוחר להיות ראש קטן, להוציא את עצמך מהכלל, ולהגיד, חשבונות הבנק שלי בשוויץ, ואני לא חלק פה מהבלגן, אז זאת הבעיה כאן. וזה באמת דיון גדול, כי גם כשמדברים על להביא ילדים לעולם בשנת רעב, גם הגמרא כאן תגיד שזה צריך להיות מאוד מאוד קיצוני, וזה כמובן לא חל על מי שאין לו ילדים. כן, אני חושבת שבכלל כל הגמרא, מה שהיא מדברת פה זה על אחריות. כן. ואיפה האחריות שלי כיחיד כלפי הציבור, והאחריות של הציבור כלפיי, כשאני נמצא בצרה, איך הציבור צריך להיות רגיש לזה ולעזור לי, ואיך כשהציבור נמצא בצגה, גם אני היחיד, למרות שאולי הצרה היא לא שלי, צריכה להשתתף ביחד עם כולם, כדי שבעזרת השם אני גם אראה ביחד עם כל עם ישראל, לראות את הנחמה, לראות את הגאולה ביחד עם כולם, לצאת מן המצר ביחד. נכון, זאת אומרת, לאורך כל מסכת הענית אנחנו מדברים על מה עושה הציבור ביחד כשאין גשם. זאת אומרת, כל המסכת מניחה שכל אחת מאיתנו יכולה להתפלל, על כל צרה שהיא, אבל שיש כוח ציבורי מאוד גדול לכך שמכריזים שני חמישי שני אנחנו נצום על הגשם, כולם יחד. עכשיו, תמיד יש יוצאי הדופן שלא יכולים לצום, או חלילה חולים או משהו כזה, אבל המסכת מדברת על העניין של הציבור. בדיוק, הקהילה, שכדי לזכות לגשם ביחד, היא גם צריכה להיות רגישה אחד לשני. ואחד הדברים האהובים עליי זה הסיפורים שנגיע אליהם בשבועות הקרובים, שמשובצים פה. כן, על העניין הזה שתפילות זה יפה, אם אתם לא רואים אחד את השני, אם אתם לא רואים את מי שחי בשוליים של הקהילה, שנורא נורא סובל, ואם הקהילה לא רואה אותו ולא עוזרת לו, התפילות לא שוות שום דבר. כי בסופו של דבר, הגשם הוא לא דבר שמבחין בין אדם לאדם, נכון? כן. הגשם הרי יורד לכולם, כשיורד גשם באפרט, יורד גשם על כל אפרט, כן. והוא לא מבחין על מי התפלל לגשם ומי לא התפלל לגשם, נכון. אלא, ולכן גם התפילה וגם התענית או הבקשה לגשם צריכה להיות איזשהו משהו ציבורי, כדי שהתשובה והמענה יהיה מענה ציבורי לכולם. כן. אז שנזכה להיות חלק מקהילה גדולה של עם ישראל, שנזכה להתפלל ביחד ולענות ביחד. וחלילה, אם יש צרות, שנזכה לחוות את הכאב של כולם ולא להתעלם ממנו, חלילה. כן. שבוע טוב. שבוע טוב.